פתאום כזה, פתאום כזה, איזה כיף זה. כמה קילומטר עשינו מעניין? מיכה, אתה יודע כמה עשית קילומטר? אני לא זוכר. זה הירידה הזאתי? וואי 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 וואי. היית בהתחלה עם הג'יפים. כן. קלטתי, אני סותם במסלול. אה, הוא מראה לך ש... הזמנתי כאלה שתי קופסאות. איזה מעף, אף ענניתי. איפה אני רוצה לנסוע, אני לא יודע. יאללה, ממשיכים חבר'ה. ככה ניסיתי בקטנה, היה נראה טוב.
מאוד שזה באמת טוב. מי ששואל איזה הדשה הזאת, זה הדשה ציפייל. יער קדושי קדש והסביבה לזכר חללי השואה הנאצית. וואלה, לא הייתי מאמין שככה באמצע זה את זה אני אפגוש, בכל הכבוד. לא הייתי מאמין, אבל יפה. תראו איזה מקום. תראה כמה נשרף, אבל אתה קולט, אתה נוסע הכל הזה, הכל צרוף.
שרוף.